צמחו לו גם מלא קמטים. אבל אני רוצה להכיר לכם את הכיתה הישראלית 2024. כיתה, אני רוצה שתגידו שלום. מה אתם עושים? מה אתה עושה? לא, מה אתה עושה? המורה יש לי פיפי! אני אקרא אותך. אני רוצה לדבר איתכם תפסיק, מה אתה עושה? אתה לא בן 9? אני רוצה לספר לכם משהו. יש לי חברה ממש טובה שנעלמה, והיום אני יודע איפה היא נמצאת, ואנחנו הולכים להציל אותה. מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל להצליח במשימה זה להתגייס לצבא ולהיות החיילים הכי טובים. אתם מוכנים? מורה, אין לי ביטוח! מה ביטוח? לא, לא, תעיף את הנשק. אנחנו עדיין לא עשינו טירונות. כולם לעלות לאוטובוס. יאללה. יש! אני... יאללה, קוקה! לא, יובל, בואי יושבת לידך. סטופ! לא תעבור לידי. סטופ! אני מפחד. הנהג שלנו חברמן והוא ייקח אותנו לתימן. סטופ! למה אתה עושה לו את זה? איך ילד בן 9 מתגייס, יא רבי? יש לנו דרך ארוכה לתחנה הראשונה שלנו, ששם אנחנו הולכים להתלבש. טוב, הגענו. זה רגע מרגש, כי אתם הופכים מתלמידים לחיילים למניין. יש! let's go! הבאתי גיטרה! מה הקשר? נגיד תלמדו ממנו, הוא עשה משהו מיוחד. הוא עם בוקסר. אני יכול בלי תחתונים? המורה, אפשר בלי מכנס בכלל? לא. עוד ניסיתי. המורה, אפשר ככה? כן, אפשר. כן, אני מרשה. אני שונא את הילד הזה. די, ריב. יש לנו מטרה. שכחתם למה אנחנו פה? מה המטרה שלנו, המורה? אנחנו הולכים להציל חברה מאוד הוא קרובה. ספימן שלה! די כבר, לא אכפת לי! די כבר! איזה כיף לראות את הכיתה הזאת גדלה ומתגייסת. סתום את הפה שלך, המורה, סתום את הפה שלך. איזה כיף לראות את זה. הלו! וואו, השיער שלי גדל. המורה, תספר כבר. מה זה השר פטרוזילי הזה? די לריב! הוא מרביץ לי. בואו מהר. יובל, עוד פעם אחת אתה נוגע בי, אין לך פרצוף. סטופ, סטופ הילד, סטופ! המורה, אני מכין שקשוקה, אפשר רק קצת פטרוזיליה אתה עם המכנס הירוק, בוא אליי. אני... מה? תקשיב חייל, אני רוצה שתחלק לכולם, כולל אותך, מספרי ברזל. שמעת? אוקיי! הבא שמדבר אוכל מכות החושות! לא! אני מספר 1, אתה 2, 3, 4, 5, 6 ו7. מספרי ברזל להתפקד! מספרי ברזל, אמא שלך! אתם מוכנים? מה אתה עושה? לא, תפסיק! זהו, אנחנו מוכנים לטירונות. אפשר לזוז? יאללה, בואו. המורה, יש ניצלים בטירונות? יש הכל, מה שאתה צריך. המורה יש דיל... לא. מה אתם אומרים על איזה דונאץ לפני? סבבה. מה אתה... תעלה לאוטובוס! די לנקות את הרחוב כל הזמן! מכנסיים קרועים של בובספוג. מה, למה אמרת את זה עכשיו? כי אני שר את זה, מוכנים? אוקיי. שלרי צחק עליו לפני כולם. רק לא זה, בבקשה. הפכתי פתאום אני אקפוץ מהחלון! לא, מה אתה קפצת? אתה קופץ מהרכב, יא מטומטם! לא. יובל! למה לא יצאנו לקנות דונלדס? אתה בוא יתבוא אותו, יא מטומטם! הגענו לתחנה. אני רוצה דונלדס, המורה תביא לי דונלדס, אני רוצה דונלדס. הנה יש לך, בוא תקנה. המורה, אני עבריינית, אני אקרא אותך. מה זה סגור. גברת, תפתחי לנו. תפתחו לי סחנות, סקנה מטומטמת, תעופים פה, תני לי להיכנס. בא לי דונלדס. אז הנה אנחנו פותחים עכשיו. הנה הגברת החמודה תפתח לנו. את פותחת? את פותחת? תעזרו לי שנייה כיתה, תפתחו. תפתחי את הדלת! אם אתם חולים על טכנולוגיה וגיימינג, הגעתם למקום הנכון. תכירו את באפפיי, כרטיס האשראי הראשון לגיימרים בישראל. מי רוצה דונלדס? כן, דונלדס. תביא לנו דונלדס. הלו, תירגעו עם הסקנה. בואו, יוצאים מפה. כן, דדי. אתה אחראי, אדון כובע? אני אחראי, כן. מי הולך לשלם על כל הבלאגן שעשיתם פה? כיתה, תהרגו אותה.
המורה. המורה, תודה לדונט, אני אוהב אותך. איזה חמוד, בכיף. סתום את הפלט, סתום. יובל! אנחנו כולנו עם דונצים ביד, קדימה, אנחנו מוכנים באמת עכשיו למסע שלנו. ענית לי, המורה. לא נורא, תסתדרי. סתום את הפה שלך. הלו, הלו! דרך. שאני בדרך. דברים חולפים על פניי. שאני בדרך. מוצא בת פניי. המורה יפה חתקתי. אוקיי. יובל, תשאיר לנו בלון גדול, בלון קטן, נו. אוקיי, בסדר. בלון גדול. בבוקר מתפללת ובלילה מתבוללת. מפנק את הבחורות ונכנס לחובות. אבל אתה ראש דלת המפריע. אמרי, אתה יכול להגיד למי שיושב לידי להפסיק לעונן? הלו, די, מה אתם עושים? אנחנו באוטובוס. אני רוצה להראות לכם... אתה עושה לי ציפורניים עכשיו? רגע, המורה. אני חייב הפסקת חרא. מה? יש לי חרא תקוע בתחת. אז חרבן, הלו, חרבן. כמה אתה משתין, יובל, תביא את גיא. אוקיי, זה יהיה קל. אבל פה. עזוב אותי. אנחנו הולכים בסופו של דבר להציל מישהי שהיא מאוד חשובה לי. לא אכפת לי ממנה שאתה אומר. המורה, אתה מאוהב בה? במי שאנחנו מצילים? כן. לא, את האמת שאני שונא אותה, היא פשוט חברה ותיקה. כיתה, בואו איתי רגע, בואו איתי. תקשיבו. מה אתם עושים? לאן אתם קופצים? למה אתם קופצים בכלל? תקשיבו, אתם רואים את המפעל הזה? כן. מה, זה מפעל קוקי לידה? לא, זה מפעל של במבה בכלל. מה קרה? מישהו נופל שם? אתם בסדר? כיתה? לא, אני גם נופל. אוי ואבוי. לא, כיתה, תחזרו למקומות. מספרי ברזל התפקד. 1 2 03 קח אגרוף. יובל, קח ממני את חבר שלך. איזה חבר, אני יורד לגרוף נוקאוט לפנים, ידפות. מספרי ברזל התפקד. 1 טוב. 2 3 4 5 תראה בו. המורה, אני יכול לדבר ספרדית? כן, אם אתה רוצה, אתה יכול לדבר ספרדית. סרבה פרטס פרסונס, אמיגו. אני יכולה לדבר פרנץ'. כן. 1500, אלה בביבי מקבל 1500 לכסעמק. אני גם חושב ככה. יש לי שאלה, המורה. נו. אנגלית או עברית? לא! בייבי הוא גטופל. ממשיכים ברגל, חברים, ממשיכים ברגל. מה ראיתי עכשיו? מישהו קפץ ומת? לא, זה קוף. זה קוף שרצחתי, אל תשאלו שאלות, לא תשמעו שקרים, תמשיך לנסוע, מורה, אין פה מה לראות, תמשיך לנסוע, אין פה מה לראות, תשאיר גם את הילד מאחורה. הנה יובל. למה יצא לנו קוף מהאוטובוס? לא, אני חייב להבין את זה. זה אבא שלי. המורה, נכון, אני זוכר שסיפרתי לך באוטובוס שאם אני רואה מקום גבוה אני חייב לקפוץ? נו. אני גם חייבת, פאמיקה. לא. יש פה קוף אבל. למה יש פה קוף? חבר שלי. די, תפסיק! די! יאללה, כולם לאוטובוס. איפה כולם? לא יודע. איבדנו אותם? רק אני ואתה. יאללה בוא. מה זה יאללה בוא? בוא. איפה הכיתה? לא צריך אותם, בוא. רק אני ואתה. נרקוד טיפה. אתה אוהב? הנה הם באים. הם הולכים להרוג אותך, אתה יודע. המורה, אני יכולה לספר לך משהו חשוב? נו, כן. אוקיי, רציתי להגיד לך את זה די הרבה זמן, ואני לא באמת בת, נגיד ככה.
מה זאת אומרת? מה אתה עושה? אני בכלל בן של... מה אני שומע? כל חיי, אחי, תמיד אני חיכיתי לרגע הזה. אנחנו הולכים עכשיו להגיע למקום שאנחנו נעבור בו טירונות, אוקיי? אוקיי. אני הולך לתת לכם נשקים למרות שאני מאוד מפחד. יש! לא, יובל! אפשר לדחוף את הנשק די. מה קורה גם לאוטובוס הזה? למה הוא בקושי סוחב? יובל, אתה תהיה מה שהאוטובוס לא זז. אנחנו מגיעים לאזור של הטירונות. אני מבקש לכבד את המקום. בסופו של דבר הופכים מתלמידים בבית ספר לחיילים ממושמעים, בסדר? היי קפטן! לפני שאנחנו ניכנס, אני יכול לעשות כמה דברים עם קמח? אוי ואבוי, די, יובל. כיתה, תקשיבו לי טוב. המורה, אני הולך לחרבן, סבבה? מספרי ברזל, המורה, איך נדע שכולם פה? נכון, אתה צודק, קדימה, מספרי ברזל. חרבנתי במכנסיים. מספרי ברזל להתפקד! אחת! איך אתה אחד, רגע. יאללה, אתם מוכנים? בננה! מורה, כואבות לי את חורים. אפשר לבדוק משהו בביטחון לפני שנתחיל? נו, תבדוק. הכל תקין. אני לא מאמין שהגעתי לרגע הזה, אבל אני אחלק לכם נשקים. יש! הצילו. יובל המבולבל, תהיה גבר, בוא לבחוץ. ילד, אני בלי נשק, אני פנצ'ר את סף. המורה, מה? עשית טעות. רגע, שנייה אחת, לפני שאתם הולכים, אני ממש אשמח אם תירשמו לערוץ, ואם אתם רוצים חלק שני, תיתנו לייק, בואו ננסה להגיע ל-20,000 לייקים, אני סומך עליכם. אוהב אתכם.